השם שלי הוא טיקי, תקווה, וגם עם זה יש סיפור. ילידת טריפולי שבלוב ב-1958, לארץ עלינו ב-1968, כשבין 67 ל-68 היינו באיטליה. מה שהביא אותנו בעצם לעלייה זה פרוץ מלחמת ששת הימים בארץ, והמהומות שהתחילו בלוב עם פרוץ המלחמה. היו מאוד התנכלויות ליהודים שם. באותה תקופה, בעצם אנחנו, המשפחה שלי למעט אח אחד, היינו בג'רבה, שזה הייתה באותה תקופה בתאריכים של ל"ג בעומר, שיהדות לוב ותוניס עולים לרגל לחגוג שם את ל"ג בעומר באי ג'רבה, והמלחמה תפסה אותנו שם, אז עוד מעט באמת נגיע לעלייה והכל. אני רוצה להתחיל מההתחלה, מהחיים בטריפולי, בלוב. קודם כל, את אומרת שיש עניין עם השם שלך, מה... זה סיפור, כי אני נולדתי למשפחה שהם 12 אחים, אני בין הקטנות, אחת לפני האחרונה, והחליטו לקרוא לי, התלבטו בין השם דינה לבין השם תקווה, ואבא, זיכרונו לברכה, רשם אותי בתעודות ברשמי תקווה, וכשאני בתור ילדה לא ידעתי, וכל המשפחה קראה לי דינה, גם אנשים היום, גם מכרים של המשפחה, שהרבה שנים לא בקשר, מכירים אותי בתור דינה. וכשעליתי לארץ וצריכים מסמכים, אז רואים את השם תקווה, אז כנראה ראו ילדה בת 10, רשמו לי תיקי, ומאז הנושא של השם שלי זה תיקי, ועדיין אותם אנשים שלפני 50-60 שנה קוראים לי דינה. ותספרי קצת על המשפחה, מה ההורים שלך עשו, מה האחים? אבא, המשפחה עסקה בזה, לשאלה של שם המשפחה חדד, עסק בצורפות, היה לו עסק לצורפות, מפעל שהעסיק שם לא מעט עובדים. החיים שם באותה תקופה, כששקט היה בארץ, היה שקט גם שם. חיינו באיזושהי צורה של, להגיד הרמוניה זה קצת, כאילו להגיד שהכל בסדר לא מדויק, אבל חיינו עם ערבים ועם יהודים, וזה היו חיים די רגילים. היהודים שם חיו בחיים די טובים, אם כי היו גם פחות. בכלל לוב הייתה גם אזורים, יש חרא זררה, חרא לקבירה, קורסו, כל הדברים האלה. תסבירי מה זה אומר. חרא זה כאילו רובע קטן, רובע גדול, ויש את הקורסו שזה בעצם המרכז של העיר המודרני יותר. היה לנו חיים שם חופשיים, שהלכנו לבית הכנסת, לא הסתרנו את היהדות שלנו. היו יחסים בין ערבים יהודים. היו יחסי שכנות טובים? היו לך חברים מוסלמים? זה בדיוק, היו מוסלמים, והכל על פני הקרקע זה היה בסדר, אבל איך שיש איזשהו משהו, היו קמים, ובמיוחד בתקופה שלי של השנת 67, היה דברים באמת מזעזעים שעשו ליהודים, ולכן בעצם באותה תקופה 67, אני לא רוצה להגיד הכל, אבל הרוב, מעט מאוד יהודים נשארו בטריפולי, כולם עלו לרומא, ברובם עלו לרומא, וחלקם הגיע לארץ וחלקם נשאר עד היום שם. מה האחים שלך בעצם היו עושים? הם היו עובדים? אז ככה, אחים שלי היו בעסק של אבא שלי, כי עסק גדול היה של תכשיטים, חלק עוד למדנו, תלוי לפי הגיל, אבל כולם היו בעסק עם אבא, וגם כשעלינו לארץ, כולם עסקו בתחום הזה, בעיצוב תכשיטים ותכשיטנות, ופתחו חנויות ועבדו בבתי מלאכה, וגם עד היום חלק מהאחים בתחום, אם כי היום הם מבוגרים פחות.
למדתם בבית ספר? למדנו. אני למדתי בבית ספר בעצם את השפה האיטלקית אצל הנוצרים. האחים מהסיפורים שהם אמרו שהם למדו גם איטלקית, אבל גם הם היו לומדים בחדר ולמדו את העברית. הבנים אז היו לומדים בחדר והבנות בבית ספר איטלקי? כן, או שהלכו או לא הלכו, זה שם יותר הבנים והבנות יותר תדעת בית, אם כי האמת, כי המשפחה שלי זה שיהיו בריאים יותר בנים, אז יותר הם הלכו ללמוד גם בחדר, זאת אומרת בבית הכנסת, והיה לימוד של היהדות ושל השפה העברית. גם מה שמעניין שרק לאחרונה גילונו, נודע לנו, בבית התפוצות, אני חושבת בבית התפוצות, אחד האחים שהלך לסדר, יש שם משרד עורכי דין, מסתכל מסביב, ואז ראה איזושהי תמונה מלוב, לא זוכרת מאיזה שנה, 37, 8, ואבא מצולם שם עם דגל ישראל ככה, כן, אני חושבת שיש לי אפילו את התמונה הזאת, שזה היה תנועת מכבי. הייתם בתנועת מכבי? בתקופה שלי לא היו התנועות האלה, אבל לפני כן היה תנועת מכבי, הייתה קהילה יהודית מאוד מגובשת. מה, תספרי קצת על הקהילה היהודית באמת. כולם הכירו את כולם. המפגשים בעיקר זה היו בתי ספר, החדר, היו גם בתי כנסת, וגם בחיים החופשיים, זאת אומרת בערבים, במיוחד במוצאי שבת, זה בתי קפה שהיו שם, שהיינו הולכים בעצם בתי קפה של איטלקים, של לאכול תגלידה או דברים כאלה. כולם הכירו את כולם, מן הסתם הקהילה היא לא מאוד גדולה, הנישואים היו בתוך אותה קהילה. גם שעלו לארץ ניסו לשמר את זה, אבל אם כי המרחקים והחיים משכו אותם לכיוון אחרים, ואפילו בנתניה עדיין קיימת איזשהו מפגשים, איזה קהילתיים או משהו כזה שעדיין הם מה שנקרא זכר נעורים או דברים כאלה. למשפחה שלך היה תפקיד בקהילה היהודית? לא היו שם עניין, זה פחות קהילתי, פחות, כל אחד חי לעצמו, שם היו יותר הרבנים שהם הובילו את הקהילה, אבל כל אחד חי בחיים שלו, במשפחה, וכולם מעורבים, אם זה אירועים, אם זה שמחות, אם חלילה דברים אחרים, שוב, כולם הכירו את כולם. הייתם חוגגים חגים? בוודאי, החגים היו הכל, ממש במסורת היהודית, מלאה, חגגנו כל חג, אם זה ראש השנה ואם זה פסח וכיפור ובתי כנסת ליום כיפור ומתלבשים והולכים. זה היה בעצם התוכן של החיים שלנו. לימודים כאילו פחות שם, ושוב, כי עליתי די צעירה משם. את בת כמה היית כשעלית? כשפרצה המלחמה זה היה איתי בת 9, שנת 67, כן, 9, ב-67, ואז 68 הגענו לארץ אחרי 8-9 חודשים, המלחמה פרצה ביוני, ואנחנו באפריל 68. ואת בבית ספר, מה היית לומדת נגיד? איפה הייתי די צעירה. כשהיית בבית ספר זה רגיל, זה היה איטלקית, חשבון, כי גיל 8 זה כיתה א' ב' ג', כבר מה יכולנו ללמוד? באיזה שפה הייתם מדברים בבית ספר? איטלקית. איטלקית. ובבית? טריפוליטאית. ובבית כנסת הייתם מדברים בעברית? לא. לא מתפללים, והבנתי גם ששרים, גם כן שירים בעברית, אבל השפה השוטפת היא בדרך כלל יותר טריפוליטאית, מעורבבת עם איטלקית. איזה חוויות את זוכרת מהבית שלכם, מהמשפחה? אוי, זה הבית, כי זה משפחה, כי הבילוי זה עבודה, רחוב, בית הכנסת בבית, אז כל החיים שלנו זה בבית, זה יותר המפגשים
עם המשפחות, עם הבני דודים, גם שוב. זהו, היו לכם בני דודים שם? בוודאי, היו בני דודים שהם באים אלינו, אנחנו הולכים אליהם, דודים יותר, נכון? משני הצדדים? אני אגיד לך, ההורים הם קרובי משפחה, אז מן הסתם. זה הכל המשפחה. כן, מן הסתם זה אותה משפחה. יש משפחות שמטבע הדברים, יתומים, או הורים חולים, משהו כזה. הבית של ההורים שלי היה מאוד מרכזי. וואי. כן, יש הרבה חוויות, כי האחים שלי היו גדולים. זה היה חגיגות כל ערב, במיוחד בקיץ. פורסים, לא זוכרת, מחצלת. ובקיץ זה שקדים ירוקים, וזה התירסים שהיו קולים אותם, ולגבי שזה המשקה המוכר, זה משקה שחר של התמרים. ואמרתי, האחים שלי זה גדולים, ואבא שלי היה מרכז, מלא אנשים היו, חבר'ה כאילו צעירים היו באים, יש כאלה שהיה להם פחות משפחה, היו נכנסים לבית של אמא שלי חופשי, מהסירים היו אוכלים, זה הבית שזה להיפגש אצל אנשים, אין איפה לבלות וללכת ולהסתובב או דברים כאלה. והרגשתם שאתם חלק מהקהילה בלוב? הייתם מחוברים למקום, לטריפולי? מחוברים, כן, בוודאי. כי כל החיים שם היה, צעירים היו הולכים הרבה לים גם כן, או אני זוכרת את החוויות בקיץ, היו סוחרים שם חדרים על חוף הים, והיינו כל יום ראשון עם הפקלאות, עם הכל, ובגדי ים, והחלפת של בגדי ים שם בים, והיו מבלים ימים, כאילו בקיץ נוסעים לים, וכל משפחה היה לה את החדר שלה, חדר די גדול, ושוב נפגשים שם בים, בתקופות האביב, סתיו שכבר פחות ים, אז יש יותר את השדות יותר, הולכים לשם, היה בית שם של חיים. הייתם חוגגים בר מצוות, בת מצוות? בר מצוות כן, בנות מצווה לא. גם יום הולדת, אני מבחינתי במשפחה שלנו לא חגגנו יום הולדת, רק כשהגעתי לארץ הבנתי שחוגגים. באמת? כן, כן, לא, כאילו עד היום, כאילו הנושא של היום הולדת, אין לזה חשיבות יתרה או משהו כזה, הכרתי את זה רק בארץ. מעניין. כן, כן. אבל כל מה שקשור בחגים ואירועים. איך היו נראים הבר מצוות של אחים שלך? זה מתלבשים יפה. בכלל, הלבוש היה מאוד אירופאי, מאוד, אם כי היו קצת בעיות, כי שם בכל זאת מדינה מוסלמית, שמרנית, וצריכים ללבוש קצת יותר צנוע, אז כשלובשים איזה ג'ינס או דברים זה, המשטר היה בא, או למשפחה, איך הוא מתלבש, לא מתלבש, היו מהירים. שוטרים ברחוב? כן, כן, אבל בגלל שיחסים טובים, זה לא שבאים קולים אותו דברים כאלה, באים מהירים. פשוט מהירים. כן, בר מצוות זה להתלבש, והשעון הראשון, וכמובן בית הכנסת, ובבית זה היו עושים כריכים, זה פנינו קונטונו ועוגיות וליקרים. מה זה הכריכים האלה? זה כריכים קטנים עם טונה, כי בואי טריפוליטאים, זה עליי זה פלפלוצ'ומה וטונו ולימון, לימבלדי, אז כריכונים ככה קטנים יפים, והיו עוגיות מיוחדות, והם מחלקים שתייה קרה, קצת ליקר. גם החתונות לא היה עם אוכל. וואו, לא? מעניין. כן. אוי, אצלנו חוויה מדהימה, שגרנו בבית מאוד גדול עם גג ענק, והייתה חתונה של אח שלי, של אחותי, וגיסתה של אחותי באותו ערב. זאת אומרת, אירוע של 3 חתונות ביחד. מה, עשיתם חופות אחד אחרי השני? לא, ביחד, זה לא אחד אחרי שני. אין לנו, עמדו 3 ביחד. וכל האורחים באו גם אנשים, כי הקהילה היא קהילה אחת, את לא צריכה להזמין. זה מתחתן, הוא מתחתן, איפה החתונה? כולם באים. וואו, אני זוכרת אחת החתונות שאין אחד שלא בא, צד אחד של הגג עשו כאילו מוזיקה מזרחית, ערבית וזה, צד שני להקה אמריקאית, ואנשים בהמוניהם היו.
ושוב, האוכל זה היה מסתובבים, מחלקים את הכריכים, מחלקים עוגיות ושתייה קרה ביד, זה בעיקרון האירוח. אבל הייתה שם השמחה, התמימות, הביחד, ושוב, הלבוש היה אלגנטי, זאת אומרת, לא לבוש מסורתי או משהו כזה, אלא ממש כאילו שמלות של חג, מה שנקרא, של חתונה. כשהיית קטנה, עוד לפני 67, לפני המלחמה, כן. היה שיח על לעלות לארץ? כי הוקמה מדינת ישראל? לא. הייתה ציונות? הייתם בקשר עם... לא, קשר היה דרך מכתבים בלבד, גם מכתבים בהסוואה, כי אחי ואחותי אלה שהתחתנו באותה חתונה, התחתנו ועזבו ונסעו בשנת 65, זה שנתיים לפני כן. הקשר לא היה קשר ישיר של מכתבים, אלא מכתבים שמגיעים לרומא, איטליה, ושמגיעים אלינו, או דרך הדוד מארצות הברית מגיעים, כי לא היה לנו קשרים עם ישראל? עם ישראל אין דבר כזה. אין דבר כזה. מה הם היו מספרים לכם על הארץ? וואי, תמיד, מה שאני זוכרת שהיה להם מאוד קשה, כי בלוב חיינו כאילו ברמה טובה, שהיה הכל, והם הגיעו לארץ, כאילו היא לא מספיק בנויה, והיו צריכים לעבוד, וזה היה להם קושי למצוא עבודה, והיו צריכים לעבוד בעבודות מזדמנות. כשהיו רגילים לעבוד במפעל תכשיטים, מוצאים את עצמם בבנייה, להרים בלוקים, להרים בטון, להרים את דברים האלה. ההתאקלמות הייתה להם מאוד מאוד, כאילו גם התרבות מאוד קשה, לא שפה, היה להם מאוד קשה, מאוד קשה. גם אני זוכרת שעליתי, כאילו היה לנו איזשהו אלם תרבות, אלם של לבוש, שמה שהרבה יותר חשוף פה? לא עניין של חשוף, הסגנון, כאילו פה משהו סנדלים כאלה, ואפילו את לא יודעת, זה מכנסיים עם גומי, מכנסי גומי כאלה, ואנחנו היינו עם הנעליים. לא משהו מכובד. זה כמו, בדיוק, ואיך שהיינו מתלבשים, נראה לבוש גלותי הרי, כאילו, היה לנו, אבל די התאקלמנו, אני בכל אופן באופן אישי, התאקלמתי מאוד טוב. שמה, היה לכם קשר עם ארגונים ציוניים? אני לא זוכרת, אבא יכול להיות שכן, אני באמת לא יודעת. הם סיפרו לך משהו על כל מיני תנועות שהיו? היו שם תנועות, אבל זה לא בשנות ה-60. לא בשנים שלך. לא בשנים קודמות, כן, היו, כי שמעתי מהדודה שסיפרה שהייתה בתנועת מכבי והיו מעלים מצגות. היה להם מבאי אחר לגמרי. בתקופה שלי לא היה לנו תנועות. למה? בעצם כי הוקמה כבר המדינה והייתה עלייה מסיבית עוד לפני? יכול להיות שהייתה קודם כל עלייה מסיבית לארץ, ומצד שני כנראה שם בכל זאת מדינה מוסלמית לא מעודדים את הדברים האלה. אם כי תמיד היהודים היו בקשרים מאוד טובים עם השלטון, שם אידריס היה מאוד לטובת היהודים. בעיקרון, חוץ, שוב, מה שאני אומרת, שמתעוררות כאן איזה שהם דברים בארץ ישראל שהיה משפיע שם, בחיי יום הרבה פחות. איזה דברים, נגיד, לפני 6 הימים היו מתעוררים והרגשתם? שוב, זה לא ממש בתקופה שלי, לא היה מהומות או דברים כאלה, לא, אבל תמיד הייתה תחושה כאילו של פחד, להוריד פרופיל, דברים כאלה. כן, את הרגשת לא, האמת שלא, בתור ילדה 7-8, לא, שלא נתנו לי להרגיש. ידעת שאת הולכת לבית כנסת? כן, לא בסתר ולא שום דבר, בתי כנסת בצורה גלויה, לא מוסתרים ולא... החברות שלך מהבית ספר היו נוצריות ומוסלמיות? הייתה כיתה מעורבבת, כן. אני האמת לא זוכרת בואי, ממש... חושבת, כיתה ב', הייתי א' ב', אז כאילו... את זוכרת אם היית הולכת אליהן לבית? לא, את זה אני יודעת שלא, לא היינו הולכים. היו איתך עוד יהודיות בבית ספר? זהו, יש לי איזה פחות, אבל שוב, גם אותם חברים שאנחנו באותו גיל, גרים באותה סביבה, אז בכיתה, לא בכיתה, זה חברים של המשפחות, זה משפחות, כולם ביחד. אז מה מביא אתכם בעצם להחליט לעלות לארץ?
בואי, הסיטואציה שאנחנו כמשפחה שלי שיצאנו לטיול ולא חזרנו... אז מה, תספרי על זה באמת, מה זאת אומרת יצאתם לטיול? נוסעים לטיול, זה אורזים דברים לשבוע, 10 ימים, לא יותר מזה, וגם הכספים באותה מידה, ואז הגענו, איך שאמרתי, לג'רבה, ואז התחילו מהומות בלוב. ג'רבה זה גם בתוך לוב, נכון? לא, ג'רבה זה אי... שהוא משוייך לתוניס, וזה אי בין לוב, לוב לבין טוניסיה. רוב מי שמגיע לשם זה טריפוליטאים, לובים וטוניסאים. אוקיי. ואז שפרצה שם מלחמה, אז הודיעו למשפחה שלנו, לאבא שלי, שאין לכם מה לחזור, כי יש מהומות, כדאי שתתרחקו ולא תגיעו. ואז באותה תקופה, במסגרת השהייה שם, אחי הכיר איזושהי בחורה יהודייה שם, ואז הציעה את הבית שלה, כי המשפחה שלה נסעו לצרפת. בתוך ג'רבה? ג'רבה לנסוע לתוניס. הבית שלה בתוניס. אז בעצם מה שקורה, אתם יוצאים לנופש, ושם מתחילה 6 הימים. כן, מבחינתנו תפס אותנו ב6 הימים, ומשם נוסעים לתוניס, כי אין מה לעשות בג'רבה ואין לנו איפה להיות, ואז היא אמרה, בואו תצטרפו אלינו לבית של המשפחה שלי לא נמצאת, וזה היה ברובע היהודי שם. איפה המשפחה שלה הייתה? היא נסעה גם הם לטיול תקופות האלה, הם נסעו לצרפת. ואז היינו שם, אבא התחיל עם מכרים, כי הוא היה תכשיטן, אנשים מרומא ודברים כאלה, נתנו לו קצת כסף, של להתחיל להתארגן. הייתם כל 12 אחים שם? היינו ככה, 3 היו בארץ, 2 שהתחתנו ועוד אח אחד. גם אחד האחים שאבא שלח אותו מיד, כי היה איזשהו עניינים עם הערבים, ובדיוק זה מה שדיברתי איתו הרגע. אם חשוב הסיפור, אז נשמע אותו ממקום ראשון, ממנו, תכף נתקשר אליו. אוקיי. לא, זה בסדר, אנחנו איתך. כן, 3 אחים היו פה בארץ, אחות ו2 אחים, ואח אחד שאשתו הייתה בהיריון, בלוב, הוא שנשאר שם. וואו. כן, היא נשארה שם, רק אף אחד נשאר. ודאגתם להם? דיברתם איתם כשהייתם בצבא? היה איזשהו קשר איתם, כן, היה איזשהו קשר. ומתוניס, גם בתוניס היו שם מהומות. והמלך שם הוציא... זה פגש אתכם? פגש אותנו חזק מאוד. אצל המשפחה שלי, יום שחרור ירושלים, שזה... תוצאה של מלחמת 6 הימים, זה יום חג אבא, אצלנו באופן אישי במשפחה, אבא לא עבד באותו יום, זה היה יום חג כי בעצם המשפחה ניצלה, כי מה שקרה, אחים צעירים היו בני 16, 17, 18, הם לא נשארים בבית, הם יצאו למרכז, ואז התחילו המהומות של הערבים שרדפו אחרי האחים שלנו, ואטבח אל-יהוד, הם לא ידעו מה לעשות עם עצמם, ולמזלנו האזור של הרוב היהודי היה במקום טוב, ולא רחוק משם היה מלון ריץ בתוניס, הם פשוט הסתתרו במלון. וואו. הם נכנסו לשם, הגנו עליהם, שמרו עליהם, ואני זוכרת עד אחרי זה, כל הזמן זה עושה לי צמרמורת מתוך הריץ של החלון ככה, היה חנות של יהודאיקה מול הבניין הזה, ואת רואה איך שרפו והטליטות ככה נשרפים. ואחד הדברים שהציל אותנו, כי התחילו לבוא ורצו להיכנס לבניינים, היו שומרים למטה, והם היו מוסלמים. שמרו והתחילה לצעוק האישי, וואלה, כל היהודים עזבו, פחדו, הלכו. ואנחנו היינו שם, אבא שם על הדלת שולחן, דחף דברים, אמר לנו להיכנס לחדר, כי ראינו אחים שלך כבר חזרו? לא, חלק לא חזרו, וזה גם אחד הדאגות של המשפחה, ואנחנו דאגנו, ובאיזשהו שלב, לקראת ירידת, את יודעת, החושך, לקראת שעות הערב, צבא, פשוט צבא, עם טנקים, עד היום אני זוכרת, הגיע לרוב היהודי, ואז אחים שלי הצליחו להגיע חזרה הביתה. מי הגן עליהם בעצם? שם, בבית מלון דווקא הגנו עליהם. בבית מלון הגן. כי תראי, יש אנשים עם תרבות שמבינים, ויש את הספסוף שבעצם הוא יצא לרחובות.
אבל יצא ישר ממש צבא, אם מסתכל מהחלון, את רואה שני טנקים עומדים באמצע איזושהי כיכר. מה עוד קורה בפרעות האלו? די מהר התארגנו ורצינו לעזוב מיד. וגם שמעתם, שמעתם מה קורה בבית? לא בטוחה אם זה היה בתוניס, כי לא נשארנו עוד הרבה שם, אבל בלוב בוודאי כבר שמענו שנעשו דברים שהעלימו לפחות 2 משפחות, אם לא 3, משפחת לוזון, שזה מקרה מאוד מוכר, שאמרו להם בואו נפנה אתכם, בעצם לקחו אותם וירו עליהם באיזשהו יער. חבר שני, אפילו מכירה בתור ילדה קטנה של האחים שלי, שהוא היה קצב, אז הוא בא לסגור בדיוק את החנות, והמנקה שם של הרחוב, היה לו עט, תיאת להרים את הזבל, נתן לו, פירק לו את המוח, וזה עושה עכשיו דז'ה-וו, כאילו, וואי. כאילו, תבין, אנחנו אומרים, אנחנו מכירים, עכשיו את שומעת היום בטלוויזיה וכל מיני, שאומרים תדברו בשפה שלהם, תדברו בשפה שלהם, את השפה שלהם אנחנו מכירים אותם, אלה שצפון אפריקה שחיו איתם, מכירים את השפה הזו. וחשבנו אחרי הרבה שנים אולי, את יודעת, משהו שישתנה בגישה, ומה שקרה ב3 שבועות האלה זה מחזיר אחורה. זה וואי. זה קשה. זה קשה. וכשאתם בתוניס, חזרתם, רציתם לחזור, רוצה שאני אביא לך מים? לא, אני בסדר. רציתם, אז משם כבר לא חזרתם? לא חזרנו יותר. הגענו לאיטליה, לרומא. שם בתוניס אתם מחליטים שעולים לארץ ישראל? לא, עוד לא. זה רק בלוב, רק ברומא. אז פשוט הבנתם שאתם לא יכולים לחזור ללוב? כן, אז הבריכה הכי טבעית גם, חוץ מאיתנו, גם אלה שהיו בלוב, כולם טסו לרומא. איך זה התגלגלנו לעלות לארץ ולא להישאר ברומא? יכול להיות ממקום הציונות של האבא שלי, האמונה שלי, וגם כל המשפחה הייתה כבר פה. אתם יודעים, גם אחיות שלו פה, אחיות של אמא שלי פה. המשפחה המורחבת שלכם גם באה לרומא? זה לא מורחבת, כי אנחנו היינו רווקים כולם, חוץ לא, המשפחה, כאילו הבני דודים שלך. והקהילה היהודית, כולם נפגשתם איתם ברומא? כן. חלק שמו אותם גם, לא כולם היה אפשרות שיגורו ברומא, אז הם פתחו, איך אני אגיד, קמפו, איך אומרים קמפו? מחנה שכן, זה היה בסביבות נפולי, שהביאו אותם לשם. ומה אבא שלך חושב מבחינת הציוד, הרכוש, עם כל העסקים, הבית, הרכוש? יש שום דבר, רגע אני אגיד לך, ואז אחי שנשאר בטריפולי, הצליח לעלות ולהגיע. ואבא, את יודעת, כבעל עסק הוא הסתיר, שם מקומות וזה, באיזושהי צורה, אחי שהיה שם, שהוא בינתיים הגיע לרומא, ירד חזרה יחד עם אמא שלי, מחופשים. מה זה אומר? כן, בשביל לנסות להציל, להביא זהב, כסף, כי יצאנו, אז מה שהם הצליחו, חלק עזר להם, חלק פחדו מהם, אפילו מכרים מערבים, את פוחדת, מוסלמים, את פוחדת. אז חלק כן הייתה אמונה, חלק פחות, הצליחו ללכת, להוציא משם חלק, לא יכולים הרבה, כמה את יכולה לסחוב על עצמך, כסף וזהב, בעניין של ימים ספורים, לא היו הרבה זמן שם. הם חיו בבית שהיה צריך להיות חשוך, כי יודעים שלא נמצאים, היו צריכים שמישהו ידאג להם שיביא להם אוכל, כי לא יכלו להסתובב שם, בתוך מספר ימים חזרו חזרה. הם היו מחופשים למוסלמים. אני לא יודעת בדיוק, אבל היו בהסוואה, די בהסוואה. ומה הם מספרים שהיה שם בזמן הפרעות האלה? שהמוסלמים, התושבים שם, הם השתלטו על בתים של היהודים, בתי כנסת, גם שכבר לא בתי כנסת, אפילו אחד מהם בתי כנסת
הפכו אותו למסגד, העסק של אבא גם, כאילו, העלימו את הכל. זה היה אנשים שהייתם איתם ביחסי שכנות טובה? חלק כן, חלק לא, אבל יותר הספסוף עושה את הדברים האלה, יותר אנשים שפחות מכירים. מה אמא שלך מספרת שהיא מגיעה לשם ומה היא מרגישה? אז זהו, ברור את הפחד ושלא יכלו לדבר ושהיו בשקט ושפחדו לפתוח חלונות. אז הם הצליחו להביא איתם את קצת זהב? מה שהצליחו, קצת זהב, כסף. וחוץ מזה הכל נשאר פשוט. הכל נשאר, ואז האחים שהיו קצת יותר גדולים, הם התחילו לעבוד באיטליה, להביא כסף, צריך לשלם שכר, צריך זה ממש תפס אתכם בהפתעה? כן, באפס. שאתם לא חוזרים לשם יותר? כן, ברור. לא, זה נכנס קדאפי כבר זה ברור שזה מדינה עוינת. זו מדינה עוינת. ובזמן הזה אתם מתמקמים כבר ברומא? כן, אבא שכר דירה מאוד גדולה, במקום מהמם מה שנקרא. הייתם 9 אחים שם? ואח שבא בארץ, הוא הצטרף אלינו כשנתיים לא רע, או תקופה, לא יודעת כמה זמן, אז הוא הצטרף למשפחה, כי מה שקרה, אחותי נשואה, אחי נשוי והוא הרווק, ומסתובב מפה לשם, וגם התגייס לצבא, את יודעת, אין לו את הבית שלו. הוא התגייס לצבא בישראל? כן, התגייס. ואחרי שהוא השתחרר הוא בא אליכם? כן. כשהוא חזרנו, כאילו שהיינו בארץ, הוא לא היה עוד מגויס, והוא הצטרף אלינו שם. מה עשיתם ברומא? את היית בבית ספר? לא, אני לא הייתי בבית ספר, כי שם היינו במאי-יוני, אז כבר קיץ. הייתם שם חודשיים? לא, היינו שם ממאי-יוני עד אפריל. באפריל, תחילת אפריל עזבנו את רומא. ובתקופה הזאת... אחים עבדו. במה הם עבדו? בעיקר בחנויות בגדים. אבא שלך ניסה לחיות... לא, שם היה ברור שלא נשארים, המחשבה היא כבר המחשבה הייתה לעלות לארץ ישראל. והיו שם חברים שלך מהקהילה היהודית? אני שוב, בתור ילדה, הייתי יותר בתוך משפחה, זה לא כמו פה... לא הרגשתם את הקהילה היהודית כן, מה זה? כי בתור ילדה, אני בגיל 8, איפה אני הולכת? אני לא הולכת לחברה, אין מושג, גם פה בואי כיתה ב' או ג', לא אומרת הולכת לחברה עדיין וזה. האחים כן, היו מפגשים כמנו 17, 18. אז החברים שלהם היו בטח, כן, היו בקשר. עד היום, כאילו, החברים שלהם מאז, מלוב. החברים שלהם, אני יכולה להגיד לך 90% זה מלוב, לא 80 אפילו. וכל הקהילה ביחד חושבת לעלות לארץ? לא, נשארו הרבה שם. ברומא? כן, יש קהילה מאוד גדולה של טריפוליטאים ברומא. יש לי אח אחד שם, אבל לא בגלל אותה עלייה, פשוט הוא עלה איתנו והכיר מישהי יהודייה משם בא לארץ, והם התחתנו והוא חזר לשם. אז אבא שלך הוא זה שדחף לעלות לארץ? בעיקרון כאילו, לדעתי זאת האופציה. לדעתי הוא לא חשב אחרת להיות שם. כאילו, את אומרת, אחרי שקורים הדברים האלה? קורים הדברים האלה, המשפחה פה, שני הבנים שלו, בת ובן נשואים פה. מן הסתם גם קוראים להם בואו תעלו, בואו תבואו. אז נראה הכי טבעי שזה יהיה המעבר הזה. ותספרי על העלייה, אתם מגיעים לישראל, איפה אתם נקלטים? אז זה ככה, אז הגענו לישראל, זה היה לילה, אוטובוסים ולוקחים אותנו, עכשיו בואי תביני, היהודים בצפון אפריקה חיו טוב, עם הבתים, עם הכל, וברומא, ולקחו אותנו למשהו באיזשהו אזור של פתח תקווה, של שכונה חדשה לחלוטין, אבל תורה בניינים של עולים חדשים, וחולות, וזה, אמא שלי בשום אופן לא הסכימה, לא ירדנו מהאוטובוס. היא בכתה, היא אמרה, זה מדינת ישראל, אני לא מוכנה, אני לא... למה? כי הכל היה
חולות? זה היה, כן, כשאת באה מאירופה, ופתאום את רואה, את נמצאת בתוך, זה טוב, זה לא מעברה, כן, עדיין, אבל את רואה את הבניינים, זה היה לה מאוד קשה, ולא הספיקה, ואז התפנינו למשפחות שהיו לנו פה, לדודים, התחלקנו וישנו אצל הדודים, עד שאבא טיפל וזה. התפצלתם במשפחה? כן, אבל זה באותה שכונה. כאילו הדודה פה, הדוד אח שלי, אחותי, דודים, אז כאילו באותו, זאת אומרת, ישני, אבל אחר כך נפגשים כל הזמן ביחד. איפה בארץ? באותו זמן זה היה בבני ברק, פרדס כץ, הדודים, האחים שלי, אחותי, אמא שלי, לא אמא שלי, אחי, אחותי, דודים, היו שם, שזה היה המרכז שלנו, ובאיזשהו שלב נתנו לנו, הסוכנות נתנה דירות ברמת גן, אז כבר זה נשמע אחרת, נראה אחרת הבניינים, ומשם התחלנו את החיים שלנו, בעצם מאפס, באמת מאפס. זה ממש הורגש? לא, את יודעת, אני בתור ילדה, עד היום מעולם לא הרגשתי חוסר בשום דבר, כלום, לא בביגוד, לא באוכל, בכל השלבים האלה שעברנו, שאבא היה חסר עבודה, אחים עבדו, זה, לא הרגשנו מעולם חוסר. או שאולי החום אהבה שזה לא נתן, אני לא יודעת איך, מעולם לא הרגשנו שחסר משהו, או שאין כסף, או שלא היה אוכל אמיתי, כאילו המטבח, המקרר, תמיד, הכל היה. בחיים לא הרגשתי. את למדת נגיד מהמטעמים שאמא שלך הייתה מכינה, את גם מכינה אוכל טריפוליטאי? כן, תראי, לבית זה פחות מעניין אותם, אבל כשאחים שלי מגיעים וכשיש חגים או אחות או משהו, בטח. זה אחד המטבחים העשירים, את יודעת, כל אחד אומר בעצם על ברור. כן, על המטבח העשיר, אבל יש הרבה דברים שאני לא מוותרת על המסורת. גם אני יכולה להכין, וכל הבית מסתכל ככה, ועוברים על יד זה, וזה לא מדבר אליהם. באמת? בטח. מפסידים. והיה תקופה שהייתי מכינה אוכל, שהייתי, איך אני אומרת, מה זה האוכל הזה? עובדים על זה 3 ימים, ואף אחד לא טועם. אז הייתי מזמינה חברים טריפוליטאים שיש להם געגועים מהאימא שלהם או הסבתא. אחר כך אמרתי, וואלה, כי אם המשפחה שלי לא אוכלת, אז בשבילי או זה, אז הפסקתי, האמת. כן, כן, אבל אין, כשאת עובדת גם היום, וזה מאכלים של חלקי פנים, וזה היום כבר קשה מאוד להשיג, וכבר משיגים, עושים לך כאילו כאלה מחירים שאת אומרת, הפרופורציות בדיוק, כאילו, ונעזוב את המחיר, אבל כשהמשפחה לא אוכלת, אז על מה המאמץ, לא מפה ולא משם, אז בעצם אין טעם. איך הייתה התאקלמות בארץ? התאקלמות, שוב, גם... הייתם באולפן בהתחלה? אז רגע, התאקלמות הייתה שם ברמת גן, ומן הסתם עוד מהקהילה שלנו גם הגיעו לשם. אז שוב, יש את המפגשים של 5, 6, 7 משפחות, אז שוב את יחד איתם. ועכשיו בתור ילדה בת 9, 10, זה בית ספר ישר. האחים שלי ישר נזרק, מה שנקרא, הלכו ישר לעבוד, מישהו צריך להביא. אבל מה שטוב, כולם נכנסו למקצוע, לצורפות. וואי, אבא זה גם היה, אבל אבא היה איש אצילי, חבל אין לי פה תמונה. הוא היה לו את הפסון שלו, כל מה שתמיד את החליפות שלו, ואת החולצה מגועצת, והמטפחת וכל זה. ומצא בזמנו, באותם שנת 68, 70, הייתה חברת תכשיטים מאוד גדולה בארץ, שהיא הייתה בינלאומית, הייתה עושה משלוחים וכו', הוא היה מעצב שלה. ואחד הגאווה כאילו של אבא, אני לא יודעת אם יש, עד היום יש בבתי מלון אלו ישראל, כאילו כאלה חוברות שנותנים מידע על כל... אז זה היה עמוד אחד כאילו של התכשיטים, ואבא מצולם שהוא המעצב תכשיטים, וכל האחים הלכו בעקבותיו. אחר כך פתחו בית מלאכה. וגם בארץ, נגיד, הוא היה מתלבש בצורה שהיא מאוד מכובדת. כן, אפילו לשוק הכרמל עם הסלים, והוא עם החליפה שלו, בטח. הייתם מרגישים שונים לפעמים? בהתחלה, אחר כך, תשמעי, אנחנו כבר
השתננו, וגם פה השתנה. אחים שלי גם היה להם חנות תכשיטים בדיזינגוף, שזה הלב, אז הסגנון הלבוש האיטלקי, המכנסיים הצבעוניים ודברים כאלה, בהתחלה אלה הם טעמו, אבל ושוב, גם באיזושהי צורה, בשנות ה-70 גם תל אביב כבר הייתה תל אביב, את הבוהמה הייתה וכל זה, הלבוש וכל זה, זה גם כבר הייתה, אבל בהתחלה, כאילו הרגשנו מגוחכים, כי היו מתלבשים מכנסיים בחולצה, כפתורים, זה כאילו, מי לובש ככה? את זוכרת איזה מקרה שהיה? נגיד שהלכת לבית ספר? לא, שום מקרה שלילי. אחד החוויות, זה היה מאוד מצחיק, עברית לא ידעתי, ואז היו לוקחים אותנו כקבוצה, כי אמרתי לך, הגענו 5-6 משפחות, היינו באותו בית ספר, אז היו לוקחים אותנו, מלמדים אותנו את העברית. איפה החוזקות? עכשיו, החוזקות זה מתמטיקה, לא צריך שפה בשביל זה. ואני זוכרת, לא אשכח, ואיך כולם, ואז היה לי הכי קל שם, אז שמתי את כל מה שהיה לי שם, הייתי מאוד טובה במתמטיקה, וכולם, מה זה? היא בקושי יודעת לדבר? תראו, היא הכי טובה במתמטיקה, הם לא קישרו, וזה, חושבים שמתמטיקה זה עברית, כן? אז הייתם מדברים ביניכם בערבית? בטריפוליטאית, כן. בטריפוליטאית? כן. בבית? בבית בטריפוליטאית, וגם עם החברים בבית ספר שהם גם מטריפוליטאית. כן, לא היה לנו שפה מקשרת חוץ מהטריפוליטאית, ולאט לאט השפה, דווקא עשינו את זה די מהר, אבל השכונה שהיינו ברמת גן, היינו מאוד מגובשים, תמיד שיחקנו, תמיד דיברנו, אבל עם הזמן, תראית, ילדים צ'יק-צ'ק השפה. כן. לא הרגשנו איזשהו קושי. היום, איך את מדברת עם המשפחה בטריפוליטאית? לא, עברית, מלא. זאת אומרת, אני מבינה הכל, ואם יש לי אפשרות אז אני רוצה רק לדבר, זה כיף ואפילו מצחיק שאנחנו בחבר'ה שלנו, פרטים, בעלי וזה, אז יש לנו 2 גברים שהם טריפוליטאים שאנחנו נפגשים, ואנשים בכלל בואו נדבר טריפוליטאית ואנחנו מתמוגגים, אבל זה אחרי כמה משפטים וזה, זה כבר חוזרת, כי בואי, זה עברית, מדברים, אבל אנחנו משחילים ומדברים איזה נגיד ביטויים, פתגמים? יש מלא, יש אפילו, זאת אומרת, אחיינים, הבת שלי, יש להם סלנג כזה, כל מילה ככה סמטה, איזה סמטה זה כאילו איזה שטויות, דברים כאלה עד היום שהם בגיל בנות ה-50, שמתכתבים ביניהם ואומרים, איזה סמטה זה, כאילו דברים כאלה, מילה פה, מילה שם. אצלי בבית, כאילו, בעלי, כי הוא לא מהעדה, אז מן הסתם הוא לא יכולה לדבר. כן. הבן שלי לא מבין אפילו. הבת שלי כן מבינה המון, כי היא גדלה עם סבתא. כי את יודעת שאני עבדתי, אז אחרי הגנים, חופשים, היא הייתה שם. גם שדיברת על האוכל, אז היא כן מעניין אותה, וכן היא יודעת, וכן היא מכירה מאכלים, לעומת הבן שממש כי הוא קטן יותר, הוא לא... הוא קטן, יש הפרש גדול ביניהם. כשהוא היה בן 5, אז אמא נפטרה, שזה היה, את יודעת, זה... כן, יש לו חוויות פה ושם, שכן, היה לנו הוואי מדהים בפסח, כולם אצל אמא 40-50. פה בארץ? כן. היו מנהגים שלקחתם מטריפולי, שהם מיוחדים שלכם כזה? יש, למשל, מה שנקרא מימונה, אצלנו זה סוג של לחם שעושים אותו. זה לא היינו עושים חגיגות מימונה, למחרת החג, אם הייתה עושה איזשהו סוג של מאפה, שתוקים באמצע ביצה, ואנחנו קוראים לזה מימונה. לזה קוראים מימונה. כן, הלחם הזה לחם מימונה, ועושים, גם יש מאכל נקניקיה חריפה שזה מרגז, והיה גם משומן של כבד משנוע או בשנוע משהו כזה שמייבשים, ובצאת פסח
אז עושים מזה חביתה מהשומן ומהנקניקייה, מהמרגז, והיו נוהגים לאכול עם הלחם הזה. והייתם מחלקים את זה? עושים סעודה? לא, סעודה לא מחלקים. תראי, כל אחד היה עושה. כל אחד, זה המנהג שכל אחד אצלו בבית. היה ברור את המתוקים של פורים שכן היו מחלקים, בוודאי. אז שוב, אני פחות התעסקת עם זה. אחותי הגדולה עד היום עושה, גיסה שלי גדולה עד היום עושה. בפורים נגיד הייתם מתחפשים? כן, כן, היה בהווי כזה, בלייט, כאילו עושים את הכובעים, זה, וחילוף של המשלוחי מנות היה, בטח היה לנו, הייתה, החגים עשינו אותם גם פה, גם שם, ברור. יש שירים שאת זוכרת מטריפולי? מעט מאוד, כאילו לילדים, עד היום אני שרה אותם לנכדים שלי קצת, לא... בטריפולטאית? בטח, יש היום הנכד הקטן בן 17, סבתא זה רק השיר שלי, רק שלי, את לא שרה אותו לאף אחד. כן, זהו, זה שוב, כאילו הרבה חוויות מילאו, כי זה עד גיל 8, זה לא גיל 20-30. את רוצה לשיר לנו שיר? וואי, לא, אל תביך אותי. לא, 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 לא איך שאת מרגישה, זה בסדר. לא, לא. זהו, מה עוד? יש את החוויות, היינו הרבה ביחד עם האחים, תמיד, תודה לאל, גם היום יש לנו את הגיבוש, שמתגעגעים ומתקשרים, כולם אחד עם השני. זה משהו, זה... כשעלינו לארץ חיינו לא בתים גדולים מרווחים וב9, 10 במשפחה, אני לא צריכה להגיד איזה חיכוכים צריכים להיות בין אחים וכל זה, מעולם ההורים לא נתנו לנו לריב או משהו כזה. זוכרת שהיה לנו משפחה למטה עם ילדה או 2, האמא הייתה עולה לאמא שלי, הייתה אומרת לה, אמיליה, תגידי לי, איך את עושה את זה שהאחים, הבנים, זה לא רבים אחד עם השני? היא אמרה, תפרידי ביניהם ואל תקחי צד, מי צודק, מי לא צודק. וזה אני אימצתי את זה, וכשהבת שלי ילדה ושני בנים, זה הפרש של 2, כי ראיתי פעם היא העירה לה, והוא בכה, אמר, זה לא נכון, אמא. אמרתי לה, בואי הנה. אמרתי לה, זה 2 אחים, אל תקחי צד בחיים שלך. מי אשם או לא אשם? שניהם רבים, קחי את שניהם, וזה מה שעושים לנו, מה היו עושים לנו? לוקחים אותם, 2, 3, 4 ילדים, זורקים לנו, לא, איזה חדר שלו, להפך, בחדר אחד סוגרים עלינו, כאילו, אז כאילו, זה עצם העובדה הזעזוע הזה שמכניסים, זה מצחיק וכל זה, וזה הכל נרגע. ואמרתי לה, שירלה, את לא תקחי צעד, כי את לא היית בסיטואציה, את יודעת מה, גם אם היית בסיטואציה, כי כל אחד רואה את זה אחרת. אמרתי את זה, תביא בין האחים קשר טוב, שאת יודעת, זה פוגע. אמא מגנה על זה, היא לא ראתה, היא חושבת שאני תמיד אשם, אני קורבן, לא. פשוט לא לוקחים צד. יש עוד דברים שאת מרגישה שלקחת מהדרך חינוך של ההורים שלך? וואי, הרבה. השקט, הלשתוק, הזמן יעשה את שלו. גם כשגרנו פה בארץ, גרנו בבית די גדול, גרנו ברמת גן, באיזשהו שלב אמא רצתה את החיים שהיה לה, רצתה בית גדול, רצתה זה, ואבא קנה בית גדול באמת בבת ים. ואיך שמתחיל 1 ליולי, האחים שלי הגדולים שיש להם ילדים, 3, 4, 5 ילדים, עם מזוודות, כי הבית של אמא היה מול הים. אז גיסה אחת עם 4 ילדים, גיסה שנייה עם 4 ילדים, ועם המזוודות אצל אמא. אבל איפה הם ישנים? במיטות שלנו, כי צריך לתת להם, זה בסדר. אבל עובר שבוע, שבועיים, הלכת את הפרטיות, את רוצה רגע לחדר, את רוצה... הייתי הולכת לאמא שאני אומרת לה, אמא, מה זה? מה? היא עושה לי ככה. זה למדתי ממנה. היא אומרת, כל מילה לגיסות שלך או לילדים, זה בעלכים שלך. היא הבנתי, היא הייתה אומרת לי, היא צ'עדה, עוד מעט, סבלנות הייתה אומרת לי, יעבור, וזה לקחתי ממנה. לקחתי ממנה שהכל עובר.
הסבלנות, שזה לא נורא מה שקורה. יש דברים יותר חשובים אני לא יודעת, סדר בבית או שקט או דברים כאלה. והיה לנו עד היום כאילו קשרים עם האחיינים וזה, זה באמת, זה משהו מאמא, אבא. היא אפילו, בכל זאת 12 ילדים, ימי הולדת נכדים, כמה כסף. הייתה, לכל אחד אומרת, אתם יודעים, בחג, סתם X הביא לי 200 שקל, בכלל אלו ולא נתן לה, זה בשביל להשתיק את כולם, שגם הוא מביא עוד דברים כאלה. כאילו היא שמרה על האחדות הזאת, כן, ושאין איפה ואיפה או דברים כאלה. לא הרגשנו איזשהו קיפוח או חוסר או משהו כזה, וזה לקחתי ממנה. לקחתי באמת אלה דברים שמלווים אותי ממש מגיל צעיר, שלא נראה, שזה יעבור, שהזמן יעשה את שלו. שגם אני שומעת ויכוחים, תרגיעו, זה כל אחד הדעה שלו, המחשבה שלו. מה הריב הזה? לאן אתם רוצים להוביל? תכבד את הדעה שלו, אתה תכבד את הדעה. אף אחד לא צריך לחשוב אותו דבר. יש עוד דברים שאת רוצה להגיד על החיים בלוב? זה שוב, על המסורת היהודית, על המשפחה אולי, חוויות שעולות לך משם. את החוויות אמרנו, משפחות אמרנו, אבל יהודי היה לנו שבתות זה שבתות וחגים, והיה לנו אפילו מערכת יחסים מאוד טובה עם השכנים, שבעיקר כשעברנו, גרנו בקורסו, כאילו ברחוב הראשי, אז אני זוכרת עד היום שהבית היה מול בית משפט. הרוב השכנים הם היו נוצרים. היה לנו מערכת מאוד טובה איתם. מה נוצרים עשו בתקופה של הפרעות? לא היו מעורבים. הם פשוט לא, הם היו מגנים אבל? לא, שוב, אני הייתי קטנה בת 8, אני פחות חיה את הדברים האלה. היו נותנים להם מה שהיינו מבשלים, אופים היינו נותנים להם, אבל כמובן לא היינו לוקחים חזרה. לא הייתם אוכלים אצלם? לא, כשרות, מה פתאום, כשרות, אין דבר כזה. הם היו מתלהבים מהאוכל שלנו, מה שאני זוכרת בתור ילדה שהייתה שכנה, שהיינו נותנים לה אוכל, אז היא נתנה לי שיעורי פסנתר. תמורה כאילו למה שהיינו נותנים לה, כי את מבשלים סירים וזה מנה 2 לתת, זה כאילו, אז זה כיף. אז למדתי אצלה פסנתר, אבל שוב, זה נפסק איך שעלינו, ובנינו את עצמנו פה, באמת כאילו, איך אני אומרת, כמו שצריך, תודה לאל. זהו, לוב, הייתי רוצה לנסוע כן שם, לראות, כן, הרבה זיכרונות. את זוכרת את הנופים, את המראות? יש מקומות יותר, יש מקומות פחות. כשאני רואה תמונות, אז כן, אני זוכרת. אחים שלך זוכרים יותר כזה? בהרבה יותר, בוודאי. בואי, יש בני 20 ו-20 אז עשו. אז הם יותר זוכרים כאילו את המקום פיזית. כן, בטח, גם שהם נפגשים ומספרים, ואתם יודעים מה, ואנחנו הלכנו שם ונסענו וטיפסנו ועשינו וכל הזמן. זה גם השיח כשהם נפגשים, גם בכלל שנפגשים עם חברים מהעבר. לצערי, המפגשים האלה קורים בעיקר בהזכרות, סביב זה נפטר, ההוא נפטר, ואז פתאום את רואה את כל הקהילה נפגשים, כן, לא מזמן היה, ואז חבר הביא מלא תמונות, ואני צוחקת, הייתי אולי בת 6, אמרתי לו, שמעון, תקשיב לי, איך נדחפתי לכם כל התמונות, אני על ידך, לא זזה. אז החתונה שלו הייתה בבית של אמא שלי, כי אמא, הבית של ההורים שלי היו מרכז, גם הקהילה. כן, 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 די מוכרים, די... זהו, מה עוד תרצו לדעת? זה בעצם פרויקט שנועד לשמר את הסיפור את הסיפור שלכם, שלנו, של כולנו בעצם, והוא מאוד נוגע לקשר הבין-דורי. אז אני אשאל אם יש מסר שחשוב לך להגיד, להעביר לדור הבא. כן, המסורת לקרוא, ומצער שבעצם אין הרבה בכתוב
להוואי, למסורת, לתרבות של צפון אפריקה, לאו דווקא לוב, אני מאמינה גם אחרים. וכן, שזה יהיה חלק גם מהלימודים בבתי ספר. אי אפשר להעלים או לא ללמד שחלק, זאת אומרת, מהאוכלוסייה והרבה שהם לא יודעים בעצם את ההיסטוריה, את השורשים, וזה כן חשוב. אפילו יתרה מזה, כל פעם זה צובט לי בלב, כי, ושוב, בסיפורים לא הייתי באותה תקופה, המשפחה שלי, מלחמת העולם השנייה, הגיעה ללוב, אח של אבא שלי נהרג מהפצצות, שגם ביד ושם מוזכר שם, כי העלינו את השם שלו, וכשהנאציזם הגיע גם ללוב, הבריחו והתחילו לשלוח אנשים, והמשפחה שלי הגיעה לתוניס, והייתה תינוקת, אחותי תינוקת, בין ההפגזות, היא גם נהרגה שם, היה, לא מוזכר שום דבר, רק בשנים האחרונות מתחילים להזכיר את זה, ושוב, מתי? זה כשיום השואה נגמר ב3-4, מתחילים לשמוע על השואה בצפון. זה נכון שזה לא באותם ממדים, זה נכון שזה לא באותה חומרה או משהו כזה, אבל בואו לא נתעלם מזה. בואו לא נתעלם, למה? אנחנו חלק מהעם הזה. וזה באמת חשוב שזה לא יהיה רק בבית התפוצות או זה, שיהיה גם בספרי הלימוד. כי אני זוכרת שלפני איזה עשור גם שמעתי זה שכתבה שאחד טריפוליטאי שאמר למורה, כן, הסבא שלי עבר, צחקו עליו, צחקו. כי לא למדו, לא כתבו. כי יכול להיות נכון, יש פחות אנשי כתיבה בצפון אפריקה, פחות זה, אז לא בא מישהו וכתב את זה. היום חייבים, כי משם באנו, כולנו.